לפה, בוא לפה. טוב. איסור. לא תגע, גר. גר פוזישן, כן, גר. יופי, לאט לאט. טוב, תחזיק. שון, תחזיק לאט לאט, שון. לאט לאט. תחזיק, תרביץ לגוף, שון. כן, חזק, בלי סוף אגרופים, שון, תחזיק. דור אותו, רוקים, דור. גר, כן. תהפוך לרגליים, שון. כן, לאט לאט, תרים רגליים גבוה. כן! אלוף, תעלה עליו, תעלה! תחזיק, ותייצר עבודה, להרים את הראש, ולייצר עבודה, שון! להרים את הראש, שון! שון, מכות, כן, לא להפסיק! גר, כן! להחזיק, שון! להפוך, כן! לאט לאט תרים רגליים, שון, רגליים גבוה! חפש אותה, שון! חפש אותה, כן! חפש אותה לאט לאט, כן! לאט, חוס הרגליים, כן! חזק, חוף עם הרגליים! חוף! צא מלמטה, שון, צא מלמטה, שון! כן! קום עליו! שבור!